האם לפעמים טוב להיות עיוור? האם יש זמנים בהם טוב יותר להיות חרש? בהפטרה אותה נקרא השבת, מכריז ישעיהו ואומר, מעיוור כי ימבדי וחרש כמלאכי ישלח, מעיוור כי משולם ועיוור כעבד השם. המפרשים התקשו להבין את הפסוק. האם הקדוש ברוך הוא משבח את עבדו הנביא או את מלאכו השליח דווקא ביותם חרשים ועיוורים? ייתכן שהתשובה לשאלה זו תמונה באחד הסיפורים המפורסמים ביותר, אבל גם החידתיים ביותר, בכל התורה כולה. האכילה מעץ הדעת בגן עדן. גם שם הביא החטא דווקא לבתיפקחנה עיני שניהם. בעוד עבד השם שלא אוכל מעץ הדעת, נותר לכאורה עיוור. לאוהבי הדעת, כמו למשל הרמב״ם, הסיפור נשמע בלתי אפשרי. האם ייתכן שהוספת דעת ופקיחת עיניים תהווה חטא? הרמב״ם השיב שישנם סוגים שונים של ידע. האדם נדרש להתייחס לידע החשוב ולהתעלם מדברים שאינם חשובים. להתמקד במה שמהותי, להסתכל מעבר לכאן ולעכשיו, גם כאשר הכאן ועכשיו צבועים בצבעים נוצצים או משמיעים מנגינות מפתות. אנחנו החיים בתקופה של עודף מידע, כאשר סיפורים שונים מלווים בתמונות ובמוזיקה דרמטית מתחרים על תשומת ליבנו. אנו מוקפים במכשירים מהבהבים ומצפצפים. כל חיפוש ברשת אחר עובדה פשוטה יכול להניב עשרות תוצאות סותרות והפוכות. אנחנו יכולים להעריך היטב מדוע עבד השם צריך לדעת מתי וכלפי פעימה להיות עיוור וחרש. מתי נכון שלא לאכול מעץ הדעת, גם אם פירותיו הם תאווה לעיניים. לפעמים, דווקא החרש והעיוור, דווקא מי שיכול להתעלם מרעשי הרקע ומאורות הנאון, הוא זה שיכול לשמוע ולראות את כל השם המתהלך בגן, המתהלך בעולם. שבת שלום.